אני רואה שיש צורך כל הזמן מאנשים אנחנו רוצים מצד אחד לא לדבר על המלחמה וללמוד מצד שני אי אפשר בלי עולם הדוגמאות והאקטואליה שזה כן כרוך זה בזה אני חושב שהשיעור פה שנלמד על מידת הפחד זה כמובן קשור ולא קשור כי זה משהו כללי מאוד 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 לחיים ועוד שאני רואה לאיזה מטריה גדולה הרב קוק פותח את הנקודה אם נגמרו הדפים על הפחד אז פשוט תיקחו מחדר זיכרון יש לי פה עוד דף וגם הספר עדר היקר מאמר הפחד אז עוד פעם, המאמר פה של הרב קוק על מידת הפחד, התכונה הזאת שהקדוש ברוך הוא שתל בנו כפחד, מאמר מאוד יסודי, מאוד מאוד נצרך, אני חושב שהוא נכון לאקטואלי ובעצם אי אפשר להצליח שום דבר בחיים בלי לימוד מעמיק במאמר הזה, ובטח אתם תראו שעוד שנייה ההקשרים יהיו לכם לבד. אז פשוט נתחיל, נלמד את זה ביחד, מאמר לא ארוך, וננסה להתמקד בדברים החשובים. אומר לנו הרב בשורה הראשונה כך, הפחד הנפרז הוא נוטל את זיו החיים של האדם ושל כל החי המרגיש. אין דבר רב אכזרי בעולם דומה לו. שימו לב שהמילה השנייה פה במאמר היא המילה הכי הכי חשובה, הנפרז. נפרז זה, הגזמת אחי, עשית פה משהו... בהגזמה, מעל ומעבר, ואני אשנה להסביר. שהקדוש ברוך הוא שוטל בנו את הפחד, מידת הפחד, והוא שוטל את זה בנו, יש איזה תפקיד אחד. תפקיד הפחד בעולם זה הימנעות מהסכנות. יש בעולם הרבה סכנות, גם רוחניות, גם גשמיות, ואדם, הוא צריך לפחד מהם. אפילו התורה אומרת, עוד שנייה, אנחנו נרחיב את זה קצת, אשרי אדם מפחד תמיד. אז אומרת הגמרא, היא מקשה על זה, אבל הוא יונה בדברי תורה. זאת אומרת, אני אסביר. כל אחד מאיתנו, תדמיינו את זה בצורה של די, הכוונה קדימה ואחורה. יש שתי תנועות בחיים שאם היה לנו איזה מוטי לוחים הכי הכי בסיסי, יש איזה כוח שמניע אותך קדימה, ויש כוח שגם לפעמים צריך לשים אותך אחורה. הכוח שמניע אותך קדימה זה רגש האהבה. האהבה היא תמיד יוצרת קרבה. עד כדי כך שחזל אומרים, האהבה מקלקלת את השורה. אדם שיש לו יכולת לאהוב, הוא לפעמים יעשה גם דברים בלתי הגיוניים. זה הכוח של הדרייב. כל כוח שאדם יעשה משהו בחיים ויזיז את עצמו קדימה, זה נובע מאהבה. קשה לך ללמוד תורה, אבל אתה כל כך אוהב תורה, שאתה תמצא את עצמך קם בבוקר, אתה תמצא את עצמך לא מתבטל. היכולת להניע את עצמך קדימה אל תוכחי החיים, בטח בהמשך החיים, להתחתן, להוליד ילדים, לעשות דברים בשביל אחרים, בשביל הילדים שלך, זה נובע מרגש האהבה. כל תנועה, פעם מישהו אמר לי שכל אחד שמוליד בעזרת השם שזוכה לחמישה, שלושה, שניים ילדים, כמה שקדוש ברוך הוא מברך אותו, הוא ויתר על איזו החלטה אסטרטגית, הוא ויתר על להיות מיליונר. כי אם הוא היה שומר את הכסף לעצמו ולא מוציא את זה על שום דבר, אז יש לו רק הכנסות ואין לו הוצאות. אבל האדם, ברוך השם, הוא לא סוציומט והוא לא מסתגר עם עצמו, וכל הזמן יש לו איזה דרייב כזה, איזה פוש כזה, איזה פוש מאוד מאוד חזק, להניע את החיים קדימה, וזה בעצם נובע מאהבה, מהתשוקה, מהפשן הזה הגדול, להזיז את עצמך קדימה, ובגלל זה אתה עושה המון דברים, וכן, גם לפעמים בעזרת השם, גם מסתער בצבא, למרות שזה מסוכן, כי אתה אוהב את עם ישראל, אתה אוהב את נצח ישראל, אתה מבין שזה נכון, וזה גורם לך לזוז קדימה. לעומת זאת, לפעמים אנחנו צריכים להיזהר, צריכים להיזהר מסכנות, יש בעולם הזה מלא מלא סכנות. כמו שאומר המסיעת ישרים בהתחלה, העולם הזה הוא ים זועף, מלחמה פנים ולאחור. צריך להיזהר. יש אנשים לא טובים, יש יצר הרע, יש עבירות, יש גם סכנות. צריך להיזהר. לכן הקדוש ברוך הוא שתל בנו את תכונת הפחד. זאת אומרת בעצם, אם נחשוב על זה בצורה כזאת קרה והגיונית, הפחד הוא החבר הכי טוב שלך. למה הפחד הוא החבר הכי טוב שלך? כי הוא עוזר לך להישמע מסכנות. אני לא יודע אם מישהו פה תהיה אי פעם, נגיד, בנחל חצצון. יש את נחל דרכה, איזה טיול פעם שעשיתי בכיתה י' ויש איזה נחל חצצון, אז נוהגים לעשות שם סנפלינג, זה המקום המורשה הכי גדול, 120 מטר, אז מי שזכה, זכה מי שלא. אבל מי שלא עושה את הסנפלינג, יש שם איזה סכין צר כזה, שיורד איזה שביל מסומן אמנם, אבל שביל צר. אם לא היה בך טיפת פחד, היית רץ את זה עם סקטים, ואז מה קורה? המסוכן, היית יכול למות. אז הקדוש ברוך הוא בעצם
אנחנו צריכים לתרגם את המילה פחד למילה זהירות. כל פעם שאתה נזהר, כל פעם שאתה בעצם, מה שנקרא, שומר על עצמך, אז אתה בעצם חי נכון, אתה חי מפוקס. אדם עכשיו ניגש לאיזה פגישת עסקים, ומפתים אותו בכל מיני הצעות מפורטות, בוא תקבל 15% וזה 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 וזה. ואתה לא שם לב שמולך יש שני נוכלים, ואתה לא מפחד, תחשבו שאדם, איש עסקים, הולך לעסקאות בלי לפחד, אז הוא מתרסק, עושים לו עוקץ. רופא שמנתח מוח של בן אדם, הוא צריך לפחד. אתה עכשיו מה שיקרה עם פינצטה, עם סכין מנתחים. תחשבו שכל הרופאים העיקריים, מנתחי המוח ומנתחי הלב, לא מפחדים, ולא עליהם ערך לחיי אדם, אז זה מאוד מסוכן. הגמרא תגיד את זה במשפט הופכי, הטוב שברופאים לגיהנום. מה היא באה לחנך אותנו? שרופא שהוא לא מפחד, ולא זה, והוא איזה שוק בשר, ובוא נחתוך פה, ובוא, מה זה משנה מעל הברך או מתחת הברך? או דברים כאלה שכאילו, אדם שכאילו הוא כבר התרגל לבדיחות שחורות, ואיבד את אהבת החיים, ואיבד את חוש החיים, והוא לא מפחד. אז יקרה דברים מאוד מאוד רעים. לכן אנחנו בעצם תמיד אומרים שטוב לפחד, ובטח בדברי תורה. אדם שלא מפחד מעבירות, אומר, מה זה משנה? אכול ושתו כי מחר נמות, אין ערך לחיים. אז אתה מוצא אותו, מסתכן. יש איזה מצבה, אחת חושב שצריך לצלם אותה או להראות אותה. יש, נראה לי, ליד מפל דבורה. יש שם איזה קפיצה של 50 מטר, יש שם איזה מצבה של מישהו שקפץ. מאוד מסוכן. אז כתוב שם לזכרו של פלוני אלמוני שקפץ, המצבה שם ברמת הגולן, זה חלק מסדרת חינוך לראות את זה. אהב את החיים, אף על החלום, משהו כזה, ובמצבה כתוב, וואלה קצת יותר מדי, אהב את החיים טיפה יותר מדי. אדם שקופץ מ-50 מטר, או מהקפיצה המסוכנת של אין עקב, עזוב את זה שזה פשוט, שנשמרתם עוד לנפשותיכם, הוא עובר על איסור תורה ממשי, שהתורה היא אסרה עלינו להסתכן סתם. התורה אסרה עלינו לעקוף בכביש לבן. זה לא בגלל חוקי התנועה או פחד מהכנס. זה מה שיקרה, תודעה של שמירת החיים, תודעה של האחריות. על האלוקאי נשמה שנתת בי תאוריי, יש בך נפש, נשמה, תאורה, גוף תאור, אתה צריך לשמור על זה. ובשביל זה צריך לפחד. זאת אומרת, אם אדם עומד, והוא צריך עכשיו לקפוץ, סתם, בשביל האגו, בשביל התמונה, בשביל הסלפי, קפיצה של 20-30 מטר למקום מסוכן, אז אוי ואבוי שהוא לא מפחד. עד לפה הכל בסדר, והסברתי בעריכות, למה הקדוש ברוך הוא שתל בנו תכונת הפחד. ואז אני מגיע למילה השנייה של המאמר, שהיא עיקר המאמר, והרב קורא לזה הפחד הנפרז. מה שנקרא אקזמטה. אני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה. אדם, אמרתי לכם שהוא עושה את השביל הזה בחצצון, שם שהוא יורד והוא מסתכן, אבל הוא כבר שומע את הסירנות. הוא מדמיין כבר את האמבולנסים. הוא אומר, וואלה, עכשיו אני נופל, אני כבר רואה את המסוק של ה-669. הוא זה. זאת אומרת, הוא בעצם לקח תכונה של פחד, והוא העביר אותה לעולם הדמיונות. אנחנו כולנו עכשיו דואגים לחיילי צהל, וכולנו עכשיו דואגים, ואז אחד מגלה שהוא בעצם לא מפחד, הוא מדמיין. זאת אומרת, מה יקרה וזה, וואלה, ויכתבו בעיתון, ושחיילים מצטלמים, תמיד יש איזה בדיחות שחורות כאלה, אל תצטלם, פעם הרב אלי תמיד מספר שלפני לבנון השנייה, חבר'ה אומרים, קח את השעון שלי, ובוא, וזה אסור, כי בעצם מה אתה עושה? אתה כבר לא נזהר. חייל שהוא נזהר, כמו שצריך, עכשיו הוא צריך להיכנס לעזה, אז הוא צריך להכין את הציוד שלו עד הסוף, סוס מוכן ליום קרב ולהשם התשועה ולשפצר, הוא אפילו צובע את הפנים בשחור. למה הוא צובע את הפנים בשחור? כי הוא מפחד? הוא לא מפחד, הוא צריך להיזהר, ולפתוח סיג נכון, ולרדת נמוך, ולזחול, ולעשות פזצת. עכשיו נופל רימון, כולם צועקים פזצת, אז מי שנופל טוב נצמד לאדמה, או טנקיס שעושה את התרגולות כמו צריך ולא מזלזל בשום תרגולת, אז הוא לא מפחד, הוא נזהר, הוא מבין שחלק מאושיות המלחמה, זה להיות מדויק, זה להיות זה, זה לא להסתער לפני שיש לך כוח באיגוף, ברתק. אדם עכשיו, אתם חושבים שמלחמה זה כזה על הבבלה, לא, זה מאוד משהו מאוד מסודר. עכשיו אחד אומר, אני לא מפחד, אני נכנס בלי חיל אוויר, בלי ארטילריה. לא נכון, צריך לפחד, מה הכוונה? צריך להיזהר, לעשות מדויק, לתת לפה, לתת לשם, לתת כוחות וזה וזה וזה, ואז לעשות את המצווה שלך. אבל אדם שמתחיל לשמוע סירנות ודמיונות, ומתחיל לראות כאילו כתבות בעיתון, ולדמיין שורות של הספד, ואם חבר שלך ימות עכשיו, מה אני אגיד עליו בקבר? זה דמיון. לקחת את הפחד והגזמת אותו, הפרזת אותו. זאת אומרת, תשים לב שאתה כבר לא בעולם הזהירות, בעולם הדיוק, אתה עכשיו כרגע באיזה עולם של דמיון. אתה מדמיין, זה שטויות לגמרי. דקה אחרי זה נגמרת המלחמה, הבן שלך נכנס, בעלי חוזר מהצבא וחיבוקים ונשוקים. ותדעו לכם, שהרוב המוחלט, מה שנקרא, נכנסים בגבורה, יוצאים בשלום וחוזרים בשלום, ובעזרת השם עם ישראל חי. זה רוב החיילים.
ועל כל פעם שאתה מפחד ומדמיין, אז הקדוש ברוך הוא שתה לנו משהו מאוד מאוד טוב, תתפלל, תתפלל, תהפוך את זה לתפילה, תהפוך את זה למשהו אקטיבי של תפילה, של פרק תהילים, תעשה מצוות, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים. ברמה הכללית יש תמיד הבטחה לעם ישראל. אמרנו לכם קודם בשיעור של יום ראשון, מה שאמר חכם ישוע בן שושן זצ"ל, וזה מפורסם, בכות תבכה בלילה. יש שתי מקומות שעם ישראל נחרב בהם, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, חורבן שלישי לא יהיה. זאת אומרת, אנחנו במלחמה הזאת ננצח, ננצח, לא מה שיקרה בצורה פשוטה, בצורה ברורה. עם ישראל ינצח, צה"ל ינצח. האם עכשיו יש הבטחה כזאת, זה חודר לכל אחד ואחד ואחד מהחיילים? צריך תפילות, צריך תפילות. הבטחה תמיד היא על הכלל, על נצח ישראל. ברמה הפרטית, כל מי שעכשיו דואג, צריך להתפלל, לחיות נכון, לחשוב נכון, ולדייק את עצמך. ואם עכשיו אדם שוקע בחרדות ובדמיונות, איך הולך השיר הזה? שכולם שרים, איי, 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 מחשבות טובות, בא זה, הקליפ הזה, נכון? צריך לזה. בא חסיד לרב, אומר, הרבי, יש לי מחשבות רעות. מחשבות רעות, זה לא איזה גזירת גורל. מחשבות רעות, חרדות, זה לא איזה משהו שנולדת איתו. זה משהו שאתה יצרת, שקוראים לזה הפחד הנפרז. אתה לקחת את התכונה הזאת של הזהירות, של הדיוק, ואתה שומע סירנות, אתה שומע אמבולנסים, אתה שומע את האזעקות. הן קיימות? הן לא קיימות. פעם שמעתי את השיעור הזה מהרב אלי בזק, מורי ורבי שליטה, אז הוא אמר שבירושלים נהגו לברך פעם שנעשה שמחות בלב שמח. יש ביטוי כזה, אני לא יודע אם פעם שמעתם אותו, הוא נעלה מהברכות, אבל השורש של הדבר הזה שאנשים אומרים שמחה. יש לנו איזה חתונה, אומרים, וואי, בטח בחתונה, בטוח יהיה איזה פדיחה, בטוח נשבור איזה משהו, הדודה הזאת תיעלב, זאת אומרת, אנשים יש להם איזה שמחה. וזה תמיד יהיה שמחה, אבל אנשים מתחילים לדמיין, ואם התזמורת לא תגיע בזמן, ואם יהיה פנצ'ר, ואם זה לא יגיע, ואם זה זה, אז הם התחילו לברך שנעשה שמחות בלב שמח. זאת אומרת, אפילו שמחה, שזה דבר טוב, וזה אמור להיות טוב, אבל טוב. אז אם יש איזה פשלה וזה, זה בטל ב-60. לא מרגישים את זה, זה מה שיקרה, רוב השמחות הם הולכות. נכון, יש בחיים פלטות ויש נפילות. אבל אדם, מרוב חרדות, הוא עובר על המוזמנים, והוא יעלה, והוא זה וזה וזה וזה. אז הוא כבר ניגש לשמחה שלו, לא מלחמה כמו עכשיו, וגם שם הוא לא שמח. כי הפחד הנפרז, הוא עושה איזה הפקה. הוא מארגן איזה משהו. אז הוא מחליט שכאילו משהו לא ילך. נכון? אז אם משהו לא ילך, מה תעשה? תעשה, אנחנו קוראים לזה בצבא, מקטגים, תעשה מקרים ותגובות, תכין דאפה ב', תכין אופציה ב', אבל אל תשמע סירנות, אל תדמיין, אל תעביר את הזהירות שהיא תכונה טובה לעולם הדמיונות. אל תעשה את זה. כי אם אתה מעביר את זה לעולם הדמיונות, אתה מאדיר, אתה כאילו, אתה מאדיר ממך את המציאות, אתה כאילו ביטלת את המציאות הרגילה. וזה מגיע למצב של שיתוק. כל הנושא של המאמר הזאת שאני רואה, שאנשים מרוב פחד הם משתתקים, הם לא עושים שום דבר להצלתו. אפילו שמחה הוא לא יכול לארגן, כי אולי גם יהיה פדיחה וזה, נכון? ברוך השם, מי שמארגן דברים, הוא יודע שכל תוכנית היא בסיס לשינויים, ואז הוא מאלתר, ואז הוא מכין תוכנית מראש, ועם דאפה ב' ודאפה ג', אבל הוא כולו ערוך לסכנות. הוא לא נותן לדמיונות לבטל את התוכניות שלו, לבטל את תוכניות ההצלה שלו. בוא נקרא עוד כמה שורות ונראה איך הרב מתקדם במאמר הזה שמתחיל מעולם הנפש הפרטי של הבן אדם, והוא יעביר את זה לרובד הכלל. תן לי עוד שתי דקות ואז נעשה שאלות. אז תראו איך הרב בעצם מעריך פה בפחד הנפרז. אומר לנו הרב ככה, הפחד הנפרז הוא נוטל את זיו החיים של האדם ושל כל החיים מרגיש. אין דבר רב האכזרי בעולם דומה לו. יש כלל, אמרתי לכם, בשם הרב טאו, שברב קוק אין הגזמות ואין מליצות. זה לא שהרב עכשיו עושה פה איזה סופרלטיב. תשימו לב איזה ביטוי חריף. אין דבר רב האכזרי בעולם דומה לו. אדם שמפחד ומלהיט את עצמו בפחדים, ויושב, ומפחד ומפחד, הוא מתאכזר. אתם יודעים על מי? לא על אחרים, על עצמו. הוא לא חי נכון. הוא מאבד את הביטחון עצמי, הוא מבטל את תוכניות הפעולה שלו. תחשבו עוד שנייה, אנחנו ניקח את זה לעם. מה קורה לעם שמפחד? אז הוא כבר שקוע באיזה קונספציה, והמבין יבין, והוא לא מעיז לעשות דברים שיצילו אותו, שיגאלו אותו. אדם עכשיו, נגיד, יום אחד בעזרת השם, ניגש לחתונה. אז הוא אומר, אבל איך אני אתפרנס? מאיפה יהיה לי מזכורת? זה קשה, זה קשה, החיים קשים. אתה יודע כמה הוצאות יש? אתה יודע כמה ילדים צריכים חוגים וטיטולים? ואז, במקום מתחתן, הוא פסיבי, אז הוא לא מתחתן. זה נובע מפחד, מחוסר תעוזה אמיתי. תראו איך זה עובד. הוא מגדיל את כל הרעות יותר בעין ארוך ממה שהם, הוא מאפיל את זוהר הטובות. השיטה הזאת של הפחד הנפרז, זה לקחת את הרע. נכון, יש דבר כזה, הנה, פרנסה, יש דבר כזה. אבל הוא עושה מזה, אתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה אומר, אתה יודע זה, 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 זה. את הטוב, שאתה יודע מה זה, אולי תעשה הפוך, אתה יודע מה זה חיוך של ילד, אתה יודע מה זה להתחתן, אתה יודע מה זה להקים בית בישראל, אתה יודע כמה זה קדוש,
אם את הטוב אתה מגדיר, אתה עושה לו אח שווי, עושה פרופוגנדה מהטוב, והרע, נתמודד איתו, נתמודד כמו צריך, ונרנים, נקום שעה קודם. כן, אנחנו אומרים הגששים, יש ביום רק 24 שעות, אתה צריך גם וגם וגם, אז אנחנו נגדיל את היממה ל-25 שעות, נעבוד גם בלילה. אבל הפחד הנפרז, שזה בעצם הפחד הדמיוני שהשתלט על התכונה הטובה, הוא מגדיל את הרעות. אתה יודע, זה מסוכן, ובמלחמה כל החיילים מתים, ויהיה אפוקליפסטה וזה, ושואה עולמית וזה. אז תראה מה עשית, באמת אפשר לתפקד. לקחת את הרע, הגדלת אותו, לקחת את הטוב, הפעלת אותו, אימאמת את הטוב, ואז באמת התשובה היחידה שאתה יכול לעשות זה להיות פסיבי, זה להיכנס למיטה, לשים שמיכה מעל הראש, להיכנס לבונקר, ולא לצאת ממנו שעתיים. בחתירתו של יחתור מתחת לאושיותיהם, מה שיקרא ליסודות החיים, להגזים ששם צפונה רעה תחת הטוב הגלוי. מקור כל חולשה וכל רפיון חומרי, מוסרי ושכלי, הוא רק הפחד העובר את גבולו. שימו לב, זה אותו ביטוי, הפחד העובר את גבולו, זה בעצם ביטוי מקביל למה שלמדנו קודם, הפחד הנפרז. יש לה פחד גבול. תמיד הסיסמה שאני תמיד אומר, מותר לפחד, צריך לתפקד. מותר לפחד. שים את הפחד בתוך גבולות הגזרה שאתה תקבע להם. כנראה אומרים שאין בן אדם שאין לו פחד. אז הפחד, בוא נגיד, הוא מתחיל לחלחל, ואתה מרגיש שזה סטרס כזה מבפנים, וזה וזה וזה. ואז אתה תגיד, תודה, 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 תודה רבה לנורית הזרה, תודה רבה, אני פה במגדל פיקוח. אתה לוקח סרגל, לוקח עיפרון, ועושה ריבוע, ומתחם את הפחד לתוך הגבולות שלו. שאתה לא מתחם את הפחד לתוך הגבולות שלו, ולא נותן לו גבול גזרה, הוא כמו מפלצת שחותר לך מתחת אושיות הבית, ומקריס את הבית על יושביו. לכן אנחנו צריכים לטפל בפחד בסכין חריפה. אומרים שהיה גיבור ישראל אחד, כנראה הוא היחידים בעולם שלא פחד בכלל, קראו לו רפול, גיבור ישראל, תקראו את הספר שלו, זה. אומרים שרפול, את העצב הזה, את השביף במוח, שאחר על הפחד פשוט לקחו לו את זה. הוא בגיל 16 בלטרון כבר כנראה קיבל איזה כדור בראש, והוא פשוט לא פחד. במנזר שם בסן רימון, מי שמכיר את ההרצאה המפורסמת של אלידה, הבן אדם לא פוחד. אני מכיר עדות אישית מרפול שהוא היה, עזבו, זה לטרון, ב-48... בסן סימון בירושלים, המורשות קרב של הגיבור הזה הם באמת בלתי נדלות, שהיה רמטכ"ל וכו'. במלחמת יום הכיפורים הוא היה אוגדונר 36, הוא סופג שם את הכל, אומרים לו רפול, יש טנקים על הגדרות, הוא אומר, אין בעיה, יש לי פה גליל, היה פעם רובי גליל, הוא יושב בתוך הבונקר, יש סורים על הגדרות עם טנקים, כולם שם בחרטות, זה, הבן אדם אין לו עגל זהה אחד במצב, הוא אומר, אם הם יבואו, אני פה מוכן עם הנשק האישי. אני מכיר איזה מישהו שהעביר לנו מורשת קרב, איך שהתחיל כל ההפצצה הסורית שם ב-73, כולם שם רצו, שומעים שריקות באוויר, אז זה שהקשר שלו הוא רץ מתחת, הוא שומע פיצוצים, אז הם בונקר, הוא רץ התחבר, הוא אומר, הוא שם לי רגל, זאת אומרת, הבן אדם מה שקרה, עוד מצא זמן להשתעשע, הוא אומר לו, טיפש, אם שמעת שריקה זה כבר נפל, תמשיך הלאה, זאת אומרת, יש שם שריקות וזה, הוא אומר, זה שרק, זה נפל, זהו, עכשיו מה קורה? זה בן אדם נדיר שמטפל בשריקה, זהו, זה קרה, מה היינו עושים עם השריקה? יהיה עוד אחד, מי אמר שיהיה עוד אחד? יהיה עוד, מי אתה יודע? הבן אדם ככה. אני אגיד את זה ככה בסוגריים, אומרים שהוא כל כך לא פחד, הוא בגיל 75, עומד כבר, הוא סיים את השירות הצבאי, הוא היה איזה פרויקטור של נמלי אשדוד, בא גל גדול על המזח ופשוט לקח אותו מהמזח. אני לא יודע, ואני נזהר פה וכבוד באמת גיבור ישראל, אבל אדם, מה שנקרא, אשרי אדם מפחד תמיד, בדברי תורה, והוא מלא איזוזיות, והוא מלא גבורה, והוא מלא זהירות. זאת אומרת, אין דבר כזה אדם שלא מפחד. אדם שמה שנקרא מסתער בלי חיפוי, זה, זה, זה לא שהוא גיבור, זה לא שהוא אמיץ. אדם שעושה בנג'י מ-150 מטר, זה לא שהוא לא מפחד, הוא טיפש, הוא מתעלל בחיים. אדם שעושה דברים מסוכנים, יש כזה תחום בכל מהסרטוני יוטיוב שאתם כמובן לא רואים, שכל האקסטרימים האלה שאנשים עושים דברים. אסור לראות את זה, בטח לא לילדים, בטח לא רנות, וגם אתם, אסור לראות את זה. כי זה אנשים שמתעללים בחיים. הם לא שהם עכשיו לא מפחדים, הם עשו אותו דבר. הם לוקחים את הדמיון, הם חיים בדמיון, ולכן הם מרשים לעצמם לעשות את כל הדברים האלה עם חסויות של חברות. אנחנו צריכים, אנשים שהם שפויים, שהם עובדי השם באמת, ויש להם מחשבה נכונה, הם כל הזמן צריכים לשים את הפחד במקום שלו. ולא לגרום למצב שהפחד מתחיל לאיים עליך, שלא תנקוף דבר להצלתך. שמא ינזק, שמא יביא עליו רעה, שמא לא יוכל כפרה. אתם יודעים איך המסיעת ישרים אומר. עכשיו, עוד מעט בעזרת השם, יהיה חורף ויהיה שלג. ואז אדם צריך לקום, פעם בקרוונים, עכשיו בדירות החדשות. ואז הוא צריך לקום מהמיטה. מה הוא אומר? אריה ברחובות. אדם עם הפוך ככה מעל הראש ויש... הוא אומר, לא, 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 אני שומע נמר בחוץ. אתה יודע שזה לא נמר, אתה יודע שזה לא אריה. זה דוגמה לקלאסיקה שהפחד הנפרז הזה ישתלט עליך.
ואז אתה, מה אתה מעדיף? להישאר במיטה הבטוחה, במיטה החמה. אבל זה באמת הדבר הכי אכזרי שיש. אדם עכשיו אומר, בא לי להיות צדיק. בא לי לקבל עצמי בגלל מלחמה איזה מצווה. לא, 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 אבל אם אני אהיה צדיק, יגידו שאני צבוע, יגידו שאני חלש אופי, כי הרבנים פה קריזמטיים והם הציעו לי דברים שזה... אתה שומע קולות כאלה, זה פחד. ממה אתה מפחד? מאיזה דמיון קפץ עליך? תעצור, תגיד לו, שמע, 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 אדון פחד, תודה רבה, הדלקת לי נורה אדומה, אני צובע את הפנים בשחור, יורד נמוך, אני מתקדם. תגיד לפחד תודה, תודה שהזהרת אותי לא לעקוף בפס לבן, תודה שהזהרת אותי ללכת ולשים חגורת בטיחות, כל הדברים הטובים, זה שומר לי על החיים, אבל עכשיו אני מתקדם קדימה. חיילים עכשיו נכנסים לעזה, כנראה שבהתחלה בשטחי כינוס מפחדים, נושמים עמוק, אומרים פרק תהילים, אומרים תודה רבה לפחד, תודה רבה, הזהרת אותי, אני הולך להיות החייל הכי ממוגן, הכי מדוגם, הכי משופצר בעולם, אבל אני נכנס, למה אני נכנס? כי הטוב הזה של נצח ישראל ולהיות חלק מעם ישראל וחלק מהמערכה זה זכות, זה זכות לשמור על עם ישראל, עשו את זה אבות אבותיי במלחמת עמלק, מלחמה בעמלק מדור לדור שם אצל יהושע בן נון, עשו עזרא יכין והחברים שלו עשו את זה בלחי, וב-48 ו-67 ו-56 וב-73 וב-82 ותראו כמה עברנו וכמה עברנו ובחומת מגן ובצוק איתן ועכשיו זה המשמרת שלי. ואנחנו לא מפחדים, אנחנו גיבורים, אנחנו עושים את זה לאט, אנחנו נזרים, עושים את זה בחוכמה, ואנחנו עובדים נכון, אבל אדם שכרגע ייכנס לאיזה פסיביות, ואיזה חולשה, ואיזה עיבוד חושים, ואני לא יודע מה קורה לי, זה לא גזירת גורל, תדעו לכם. זה לא גזירת גורל. תדפוק על השולחן חזק, תשתה כוס מים, תגיד ארבע פרקי תהילים, תראה איך דוד המלך מתחזק בהשם אלוקיו. יש איזה פרק נפלא, שממש צריך להגיד אותו, שתראו שם שדוד המלך ממש עם שבועים, חוטפים לו את שתי נשותיו, את אחינועם הישראלית ואת אביגיל, באים הגדוד העמלקים, וכל העם בוכה וצועק, מה עשית לנו, מה עשית לנו. וכתוב שם שממש בוכים וצועקים, יש שם שבי וזה. כתוב, והתחזק דוד בהשם אלוקיו. בתחילה, אני לא זוכר בתנך אם הוא גם בוכה או לא, ואז כתוב שם, והתחזק דוד בהשם אלוקיו. הוא הולך להורים האטומים, הוא אומר, היפשוט אל הגדוד, אומרים לו, תפשוט, והוא פושט, וכחלק היושבים הכלים, כחלק היוצאים לקרב, הוא משחרר את שתי האנשים שלו ואת העם, ועושים שם שמחה גדולה. הפחד הנפרז הוא בעצם דמיון, לא מציאותי, איזה פוטושופ שישתלט לך לחיים. אני לא אעריך יותר מדי, אבל אני כן עכשיו אתן, אם בעצם אתם ביתי בספר, פה בשורה הראשונה בפסקה, הרב בעצם תיאר לנו את התהליך הפסיכולוגי של השתלטות הדמיון על הפחד, ומפה, מהאדם הפרטי, אנחנו קצת יוצאים למשהו יותר גדול, ומפה חלק אני אקרא בפנים וחלק נגיד בעל פה. מי יודע באיזה שנה כותב את הרב את המאמר הזה, תסתכלו שם, זה מאמר שנכתב באזור השנה, אני לא רוצה להגיד בדיוק, אני לא מדויק, 1920. הוא כותב את זה כקריאה לאנשים שגרים בגלות, עוד הרבה הרבה לפני השואה. עכשיו ככה, יש ויכוח ברשת וזה עם גלעד ארדן, ששם טלאי צהוב אם זה בסדר או לא. אני אומר שזה טעות גדולה מאוד, טעות גדולה מאוד, וזה חלק מהמוטיב הזה, שאנחנו כל כך מסכנים ורצחו אותנו ועשו לנו שואה, כמו שתמיד אתם יודעים שאני אומר לכם, שבא איזה ראש ממשלה פה זר, לוקחים אותו ליד ושם. ושם אנחנו אומרים, תראו מה עשו לנו, תראו מה עושה לנו. אפילו אובמה החצוף הזה שהוא בא והסביר למה ליהודים מגיע המדינה, כי עשו להם שואה. זה שיטה שעוד שנה, תראו שכל המאמר הזה, לא נספיק לקרוא את כולו, מדבר בדיוק על זה. היה פחד לא לעלות לארץ. לפני השואה, שערי הארץ פתוחים, אין עדיין ספר לבן, הבריטים שם עוד לא הבינו את האירוע. והרב אומר להם, תעלו לארץ, אל תפחדו. אנשים אומרים, לא, אבל כמה חלוצים עלו לפתח תקווה והורידו את הכיפה. זה ארץ אוכלת יושביה, מי שנהיה חלוץ והוא חומרי, תורה מה יהיה עליה. ורבבות, רבבות, עמך בית ישראל, צדיקים וקשרים, יושבים שם באירופה, ולא עולים לארץ. מה הסיבה היחידה שלא עולים לארץ? תראו מה שהרב קוק כותב, אין דבר יותר רב האכזרי ממנו, מפחדים. ממה מפחדים? מהגאולה. ממה מפחדים? מהתשובה. טוב לנו בגלות. פה זה נשמע בטוח, יש את הפריץ הזה ואת הפירר הזה, אבל זה נשמע שהתרגלנו כבר 2000 שנה. וכל המאמר הזה אומר להם, הרב, אל תפחדו. תזיזו את הדמיון, אתם אנשים קשרים, אתם אנשים שלכם אין זכות לפחד. אתם מה שיקרא, תביא שנייה את הדף, יהיה לי יותר... הרב אומר בעצם, הוא קורא שם קריאה, תראו איפה שרשום מודגש, ההצלה היותר נכבדה לאמנו לעת כזאת היא הסרת הפחד, הדמיוני הרוחני מתוך הלב, להראותו ברור כשמש שאין לו בכלל כלל מה לפחד. בהתחלה, בחצי הראשון של השיעור, דיברנו על האדם הפרטי, על החייל, על זה שלא רוצה להתחתן, על זה שלא רוצה להיות צדיק. הוא מפחד מהתנעת השלב הבא של החיים שלו, ולכן הוא רק הולך אחורה.
אבל מה קורה שזה בא לעם? עם לא רוצה להילחם. עם לא רוצה, נגיד, להיאבק בנישואי תערובת. למה? זה יגרום, זה יבעיר את המזרח התיכון. נבנה עוד בית אחד בירושלים, בעיר העתיקה, אתה יודע מה זה יעשה בחול? אז העם הולך והולך ומתכנס ומכיל, והוא מאבד את כל הדרייב שלו. ובמקום לאהוב, כמו שאמרת בתחילת השיעור, לעשות די, הוא כל הזמן ברוורס. ואז הוא משתבלל ומתכנס, ואתם רואים מה קורה. המציאות בסוף צריכה להעיר אותו. אבל שעם שלם משתלט עליו הדמיון, זה דמיון גמור. פעם היה פה איזה שר ביטחון, אמר שאם הוא יאשר איזה שכונה בחברון, כל העולם יקפוץ אלינו. הוא הלך, חתם את הטופס, אישר שכונה בחברון, אף אחד לא קרה כלום. זה דמיונות כאלה. אמר לי הרב שלום, שהוא באלון מורה, ששנים אומרים לך, תירה לערבים, ערבי זה רק אבן, תירה עליו אלפא. אלפא זה אמצעי לפיזור הפגנות. שכן, מה, תירה על ערבי, ערבי רוצה לרצוח יהודי, זורקים עליו גומי, גז. התחילה מלחמה, בא מחד שומרון, חבר'ה, את כל האלפא לבונקר, כל מי שפוגע ביהודי יש חיה. ואופ, אף לבפלה, הגזרה שקטה, כיסה בחבורה, הגזרה ש... למה 20 שנה לא עשינו את זה? כי פחדנו, מה יקרה? זה הרבה יותר מוסרי. פעם אחת העברת לו בצורה ברורה מה זה, הוא לא משחק איתך. פעם אחת, תראו, בעזרת השם, שהגבורה הזאת תישאר. באו חבר'ה בג'נין, פעם אחת תראה להם ממטוס מלמעלה. לא, אם נכניס, אפילו בבית וגן, במבצע הקודם, לא הכניסו טנקים, לא הכניסו נמרים לזה. זה לא מצטלם טוב. זה יבעיר את המזרח התיכון. אז הוא בער לבד. אז הרשעים יבעירו את המזרח התיכון. הוא כבר בער, יותר בערה מזה כבר אין. אבל שנים, שנים, זה מאז אוסלו, 40 שנה של אם תעשה ככה ותעשה ככה ותבנה עוד בית ותשים עוד גדר. הבדיחה אומרת שכל איזה מתנחל פה שסוגר פרגולה והלוויין האמריקאי רואה עוד איזה בניין מיודע ושמע, זה יבעיר את המזרח התיכון. שטויות, זה דמיונות, זה שקר. זה גם ביחס לרשעים, איך לעבוד איתם ביד תקיפה, וגם ביחס לעצמנו, לבנות ולהתיישב בכל מרחבי ארצנו. מה אתה פחד? מאיזה אישור בנייה מעוד 1,000 דירות בירושלים? עכשיו אם היה בעזרת השם שראש הקדוש ברוך הוא ייתן שכל טוב לראש הממשלה, הוא צריך עכשיו להציר, אנחנו מחר בונים בירושלים 5 גורדי שחקים בכל מקום, בהר הצופים, בהר הזיתים, איפה שבא לנו. למה? מה? לא, זה יבעיר, יזרקו טילים מעזה. הבנו, כן. זהו, כבר אין. זה נקרא לבטל דמיון. לא נעשה ריקוד גלים דרך שער שכם, כי יזרקו טילים מעזה. זהו, יותר לא יקרה. תעשה מצד גלים איפה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, דרך איזה שער. זה דמיון. ושהדמיון הזה משתלט על הפחד הנפרז, היוצא מגבולו, אז עם שלם משתתק. צועק הרב את הקריאה הזאת לפני 100 שנה. אם אנשים היו שומעים לרב, לא הייתה שואה. זה המאמר הכי מפחיד שאני מכיר ברב קוק. הוא אומר להם, אל תפחדו. אתם יודעים, אל תפחדו, תעלו לארץ. הוא נמצא בארץ, הוא אפילו שלח את הרב צבי יהודה. הוא עובר שם בין אדמורי ורשה, יש סיפור שהרב צבי יהודה עובר שם אדמור. והוא אומר לו, מראה לו פסקאות מספר אורות. והם אומרים לו, כל מה שכתוב פה נכון, אבל התלמידים לא יקשיבו, לא הבינו. היה זה אדמור אחד גדול מאוד שהרב קוק, הרב צבי יהודה מראה לו את הספר אורות. יש שם פסקה מאוד מפורסמת, שההתעמלות שצירי ישראל עושים. מכירים את הפסקה הזאת? הפסקה של המדסים, רצים את זה וצועקים את זה תוך כדי. רוח לוהט, רוח קבועה לשרירים. זה פסקה עמוקה, קבלית, צריך ללמוד אותה מיסודות אין סוף. איך אומרים שהרב קוק לא הביא מקורות לכל ספר אורות, כי אם הוא היה מביא מקורות, הכל... ההתעמלות שצירי ישראל עושים, היא עושה יותר קדושה מהצדיקים שעושים ייחודים. אני לא אכנס לזה כי זה נושא, אבל זה בעצם קשור לכל גבורת הגוף וכל גבורת הבשר, איך שהרב אומר באורות. שכחנו שיש לנו בשר קודש, לא רק רוח הקודש. רואה את זה אדמור, לא זוכר מי ומה, אומר לרב צבי יהודה, תוריד את הפסקה הזאת, אני חותם לך לספר, תקבל הסכמה. אומרים שהרב צבי יהודה בא לרב קוק, אמר לו, תוריד, אתה יודע מה יקרה? לא. אנשים פחדים לשמוע שאנחנו בתקומה. בוא נשאר גלותיים, בוא נשאר ישראל שברוח, נשאר תלושים אי שם בווילנה וליטה וזה, ועד שעלה קורת ועשה מה שעשה, עד שעולמות הרשע התפרצו עלינו, כי עם ישראל פחד. אבל אם עם ישראל לא היה מפחד, והיה עולה לארץ, כן, בית יעקב לכו ונלכה באור השם, כל המציאות הייתה משתנה. אומר העולם החרדי היום, אנחנו מפחדים ללכת לצבא. מסוכן שם, יכול להיות שנתקלקל. נכון, נכון, מסוכן. תפחד. אז מה תעשה? מה נעשה? תוכנית הדעה. תהיה בקשר עם הרב, קח חברים, עשה לך רב, קנה לך חבר, תגדור את עצמך, תהיה יותר צדיק. 1,001 עצות שתשמעו פה שנת... תלך למכינה, תכין את עצמך. אני מפחד להתקלקל בצבא, נכון? אבל אם בגלל זה לא תלך, מה פתאום? בטח שאני... האם בגלל זה גם תתקלקל? מה פתאום? לא התקלקל. עומד ציבור שלם והוא מפחד ללכת לצבא כי יש שם. איך אמר לי פעם, היינו בשבת חרדים. אמר אחד הראשי ישיבה, הסיבה שאנחנו לא מתגייסים זה בגללכם, כי תראו איך אתם נראים, אחרי שנתיים שלוש, אנחנו לא רוצים לראות כמוכם. צודק, הוא צודק. אבל אם הם היו הולכים, איך אמר לי פעם,
היית רואה חיילים ב-10 בבוקר עם מגבת, מחפשים את המקווה בבח צנחנים, כאילו, היית רואה חסידי ויז'ניץ בכל מקום, מחפשים, אתה יודעים, כל לפני שנתיים, לא רק עכשיו שיש התעוררות. אם העולם החרדי זה לא עכשיו גיוס, זה סטפות, זה 400 אלף מתייצבים, לא היה צריך תוכנית הדר, לא היה צריך כלום, כל מה שנקרא היה לא הדתה, זה היה בטורבו, בסטרואידים. זה רק רוכב על דבר אחד, דמיון שנתקלקל. דמיון שאני, אני יכול להביא לכם עכשיו מאות מאות אנשים גיבורי ישראל בעזה, בתוך עזה ועל הגבולות, שבתוך המלחמה, אם המלחמה לא פוסק להם מהשפתיים דפי גמרא, פרקי תהילים, והם כולם אנשים קדושים וגיבורים, מה שנקרא, תלמידי חכמים עצומים עכשיו נמצאים בתוך עזה, שהם יודעים משניות בעל פה, והרב קוק בעל פה, וקלקה וחמורה, והלוואי שנגיע לרבע ממעלתם, ושומרים שמירת הלשון ושמירת עיניים, ואין יותר בנים לדוד המלך מגיבורנו שברגע זה עושים את זה. אז מי אמר שנתקלקל? דמיון. דמיון באלמה, ראית אחד, מה עם 100 שלא ראית? אמרנו, הוא מאפיל את הרעות, עושה אחד, יצא והלך לצבא והתקלקל. חלוץ אחד עלה לארץ והוריד את הכיפה. וואה, עושים ארץ אוכלת יושביה וטרייף, והציונות היא אויב. מה התברר? שזה לא נכון. הציונות היא שומר האומה. אנשים שהם בחול, כולל חרדים, רק הולכים ומתבוללים. אנחנו אומרים את זה היום, השואה השקטה, הגלות רק עושה נזק לעם ישראל, אין פיזי ואין רוחני, וארץ ישראל עושה רק טוב. בארץ ישראל, ברוך השם, אין נישואי תערובת. בארץ ישראל יש התחזקות, בארץ ישראל יש עלייה ברמת התשובה. ארץ ישראל זה ארץ שיש בה עולם תורה שמעולם לא היה כמותו, מאז ימי בית שני, מאז התנאים והמוראים. זה מאות אלפים שלומדים תורה. זאת אומרת, מי צדק במבחן ההיסטורי? מי שפחד ולא עלה לארץ ואין אותו היום כי הייתה שואה, או מי שהיה גיבור ועלה לארץ, ונכון, היו קשיים, וכנראה חלק התבלבלו, כי באמת, הרעיון הזה לשלב את הרוח והחומר הוא קשה, וצריך לפחד ולהיזהר, אבל בסוף גם לעשות, ולעלות בהר, ולנטוע עץ, ולהקים יישוב. אומר הרב, אל תפחדו, יפחדו העמים המתעללים באלילים, שלא יישבר כוחם הכללי הדמיוני, שפועל על הסכמתם הקיבוצית. יפחדו מאור האמת והיושר כל ממלכות הרשע, שהתכלית החובקת כל שאיפותיהם, הוא אגרוף זדון ויבוט משפט. ואז הרב אומר ככה, למה יירא ישראל? זה העם שהמאור היותר עליון של המחשבה יותר תורה ויותר עוממה היא עוזו וחוסנו, שהצדק היותר טהור ויותר זך הוא הודו ותפארתו, תקוותו והפצתו. הוא צריך רק לעלות, רק להשכיל יותר ויותר במה שכבר קבוע וצבור בפנימיות עצמותו. הרב קוק צועק, אל תפחדו. אנחנו עם שהבסיס שלו הוא לא הדמיון. אמרנו שהפחד הוא בעצם השתלטות הדמיון על המחשבה, על עולם האמונה. כל הכוח של עם ישראל זה הכוח של האמונה התאורה, הכוח של האמונה הצדיקה. ולכן מראש אין לו מגע עם הדמיון. מי כן אמור לפחד? מי שגם ככה הדמיון והכלום הוא לחם חוקם. אותם עמים המתעללים באלילים. אתם תראו שבעזרת השם, אני מתפלל, הרי כאילו... איך ייגמר המלחמה הזאת? כולם אומרים איך ייגמר, ואנחנו לא יודעים כמה ולמה. אבל אני רק יכול להתחיל דבר פשוט. אני תמיד אומר לכם שברשעים האלה אין בהם מהות. עזה היא חלק מארץ ישראל, היא נחלת שבט שמעון, ולכן ננצח. ייקח חודש, ייקח חודשיים, ייקח שנה, ייקח שנתיים. אבל אנחנו מה שיקרה, כמו שרבי ישראל נג'רה חיבר בתוך הבית כנסת העתיק בעזה את יא ריבון העולם שאנחנו שרים כל ערב שבת, כי זה שלנו, זה אמיתי. ולכן הדמיונות שזה מסוכן ויש שם הרבה ערבים ומה נעשה, זה דמיונות, כמו שבארץ ישראל מסוכן, יש הרבה ערבים מסביב. רק במלזיה יש איזה 32 מיליון מוסלמים שרק תגיד להם אפצ'י והם קמים עליך. אז איך אנחנו פה 75 שנה ונהיה פה עוד 200-3,000 שנה ונבנה את בית המקדש בעזרת השם, תגידו אמן. כי זה שלנו, כי זה האמת. לכן אנחנו לא מפחדים. איך צהל לא מפחד ואיך ניצחנו ב-48 ואיך מעטים ביד רבים וכו'. כי זה אמיתי. הם זה דמיון. הנקבה הגדולה הזאת שאנחנו כל כך מה שיקרה, היא קראתה בעיקר כמה דוידקות, עשו להם רעש. ואז מצפו נקבה. והאצל עשה טבח בדיר יסין, הם יודעים תמיד לספר סיפורים. האצל שם, ברוך השם, תיאר כמה מרצחים. דיר יסין זה כפר שם ליד הליפתה, מי שמכיר מעין ירושלים, לא ליפתה, הסטף. באזור הסטף היה פעם כפר ערבי, והם הפיצו שמועה שהאצל עשו שם טבח דיר יסין, וזה אף בשדה קוצים, כי הדמיון הערבי הוא גם ככה לוהט, והם אמרו נקבה, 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 וברחו. יש סיפורים אפילו שבן גוריון עצר אותם, לא, לא, תשארו, תשארו ביפו, קצת חיפה. הם ברחו לעזה. אבל אומרים שהפלמחניקים אמרו, אל אתם בורחים, לא התכוונו, רצינו דו-קיום, אנחנו פה ביחד, אנחנו כל... תעצרו, הם ברחו, והפליטים וכו'. כי זה לא אמיתי, כי גם ככה זה עולם דמיוני. כל האומה הערבית הזאת, אני אמרתי לכם שאני חייב להביא פה הרצאה שבוע הבא של מרדכי קדאי. הכל זה דמיון שאומרים האומה, זה שבטים, זה, יש תמיד אומרים, הנה אפילו אחרו, איזה עבד מעצרי אל בגדדי,
מה זה לבגדדי? הוא בא מבגדד, זה לא פה. אחד השמות אפילו של יחיא סנויאר וזה, מישהו עשה רשימה, כל אחד מאיפה הוא הגיע. אף אחד לא הגיע מפה, זה עולמות רשע דמיוניים שהם כאילו מה שקרה תפילים על הגפן הפוריה הזאת שנקראת ישראל. כל פעם שיש איזה משהו פורה וצדיק שבא לארץ, אז באים מלא מלא תפילים מכל ארצות ערב. להזיק לנו כדי לאתגר את החוסן שלנו, כדי להוציא מאיתנו את האמירה הברורה מה אנחנו. זה התפקיד של הרשעים האלה. ולכן הפחד הזה ייפול עליהם, כי נפל פחד היהודים עליהם. במוקדם ובמאוחר הם יצעקו נכבה 2 ויברחו. ועם ישראל יגיד, לא התכוונו, היה מחבל מתחת האזרחים, תמיד זה התנצלות כזאת. צריך להרוג אותם ולהפיל עליהם אימה ופחד, וליצור להם את הפחד שהוא לחם חוקה. מה שאצלנו זה היזהרות מסכנות הפחד, שזה נטו שכלי מקצועי, אצלנו נקרא לזה הפחד הוא מקצועי. אתה צריך לגייס לעצמך בימים האלה פחד מקצועי. מה נכון ומה לא נכון. כל פעם שאתה עולה בך מחשבה של פחד, קח איזה לפטופ, תעשו איזה תוכנה, תעביר אותה לעולם האמת. נכון או לא נכון? אם זה נכון, אני כרגע כנראה אמור לפחד. אם זה לא נכון, אני מתפקד. ולא שומע סירנות, ולא ממציא דמיונות, וממציא כתבות בעיתון, ומדמיין את עצמך מול הכתב, מתאר את התיאורים. לא, זה שטויות של דמיונות. לכן כל פעם שהפחד מופיע בנו, אז אנחנו צריכים להתרומם. הקריאה פה של הרב קוק לעם כולו הייתה קריאה שלצערנו הוחמצה. אבל היא ממשיכה להדהד עד היום, להגיד לעם ישראל, אל תפחד. יש לך נצח, יש לך חיים, יש לך עתיד. כל פעם שעם ישראל פחד מלעשות את הייעוד שלו, אם זה לעלות לארץ, אם זה לבנות את המקדש, אם זה להתיישב ביהודה ושומרון, אם זה לעשות, אתה רואה פתאום איזה דמיונות. וכל פעם שאדם אומר, וואו, זה כזה אמיתי, זה כזה נכון. פעם אמר לי איזה תלמיד, זה כל כך שיעור חזק ברמה אישית, אמר, יש לי איזה חבר בצוות שראיתי מדי פעם שהוא מתעורר ברוחניות, אבל אני מפחד איך להגיד לו, אם אני אגיד לו, הוא יגיד שאני כופה עליו, אז אולי אני ארחיק אותו, עשה איזה שנתיים חשבון. יום אחד הוא ראה אותו, אמר לו, וואלה אחי, תביא את התפילין שלך, הסיפור כזה. ואז הוא אומר, כמה דמיינתי איך שפתאום זה קרה, הוא בא וזה, והיינו ביחד וזה, וחברו אותה והכל. זאת אומרת, אנחנו לפעמים מלאי פחד, אם יבוא עכשיו איזה חילוני, איך נגיד לו, אבל אם אתה מאמין שזה הטבע שלו, וזה הסגולה שלו, ורק כמה דמיונות כוזבים של עננים, זה מתעופף כערפילי בוקר. מה, ונגיד בכל את מה שאנחנו, תגיד, זה הטבע, אתה לא ממציא פה משהו. הפחד הוא הסרת הדמיון, הדמיון הכוזב, הוא הדיוק של הפחד שיצא מגבולו. בסוף המאמר, וזה עוד נושא שיעור ארוך, הרב מסביר שעם ישראל כל כך פחד, והציבור הכשר, הצדיק, האמוני, היחידים, המסוגלים, שהם היו אמורים להביא את אור האמת, כל כך פחדו וכל כך היו משותקים, שכבר לא היה ברירה לקדוש ברוך הוא להביא את החוץ פעיסגה, ולהביא אנשים גיבורים שזרקו את כל הדת ואת הכפירה, והם הראו לעצ... מה, פתאום מה זה גבורה. הגבורה הגדולה הזאת שהתגלתה אצל החלוצים המעשיים, שכבר באמת התפרקו כל עול, והורידו את הכיפה ואת הציצית ותפילין ושפירת המשפחה, אומר הרב, זה בעצם היה מין איזה הכרח אלוקי, מרוב פחד משתק, כמו אנשים אמרו, אני אעשה. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, הצדיקים, לא הקמתם מדינה, לא באתם, אנחנו נסתדר לבד. ושיסתדרו לבד יש איזה מחיר עצום, אבל אומר הרב, כנראה לא היה ברירה לגלות את הגבורה הישראלית הזו, ככה קמה המדינה. אנחנו נתפלל עכשיו שבימים האלה, הפחד הדמיוני, הכוזב, יעלה מאיתנו, גם ברמה הפרטית של חרדות, של דאגות סרק, שהן לא עוזרות, וכל פעם להעביר פחד לתפילה. כל פעם להעביר פחד לפעולה ממשית של צדקה, של תפילה, של גבורה, של לפרגן לחבר, של לעזור. ואז פתאום האישיות מתמלאת בוודאות, ומין איזה חיוך גדול מתפשט על הפנים, ואור גדול של ודאות מופיע, ובעזרת השם עם ישראל חי, קיים, ינצח את אויביו, יכה בהם מכה נחרצת, ולא יפחד לעולם ועד. בעזרת השם אמן.